לעצמי להניח שהשופטת הקשיבה להם ונתנה להם לדבר הרבה דווקא כדי לא להשתיק אותם באולם, אחרי זה מה שנכנס לפסק הדין, זה כבר ההגמוניה של המנצחים שכותבים את הסיפור. אבל זה גם קשור לנקודה של ידע. אני באמת רוצה לקרוא את הספר על הג'אג' וההיסטוריה, כי חוות הדעת של האקדמאים הפכו לידע מקובל, כן? ואלה של האנשים שהם נדחקים בגלל איזה סוג ידע מקובל, ואחרי זה השופטת מחליטה א' או ב', כן? אבל באמת זה בא על חשבון, נגיד אל-הוואשלי, אל-הוואשלי בהתחלה ב-74 הלכו בלי עורך דין בכלל, כן? כי לא ראו צורך בדיון משפטי. אני גם אגיד רק עוד הערה.